אני מחפשת איש פשוט, עושה סיבוב בשוק, לב טוב ושומר כשרות, זה מה שחשוב, שיהיה לו כסף כי זה לא כללה, איש קליל, גר קלב, גבר שאפשר לסמוך עליו, בעל בלי קולה, מחלקת נקודות, תוספוח. אמא טוב עם אמא שלו, לא חושב מהכיפה שלו, יהודי כשר ברוך השם, איש רגיש מתחשב, בסוף פפרוני על הפיצה, אם הוא מנצחתי בפיפה, מבשל לי שישי לקידוש, אני לא צריכה הרבה, איש פשוט בקיצור. רשימת קנייה, ביצים, חלב, הוא יקודש אני אפריש חלב, שישי, שבת, עוד אחד לרשימת קנייה, קצת חריף, וואג'ונס, בסוף השימו יוצא לשתת איתי שישי, שבת. אני מחפשת איש פשוט. חלב